מה זה בית? הקירות, המבנה, האנשים שגרים בבית. כשהבית הפיזי שלי נהרס, כשהמבנה המשפחתי התפרק, נוצר לי סדק בקיום היומיומי שלי. הרגשתי שאני הסדק, ושאלתי את עצמי, האם אני גם הבית? אני מרגישה שהיום יום שלנו עובר דרך המון רעש. הכאב בתוכי היה מודחק, הפנים שלי היו חתומות. לעצמי סיפרתי שאני בסדר, והשתלבתי בתעשיית החיים. השתלבתי בתעשיית הרעש. אבל הסדק שבתוכי תפס אותי. מיין לתת לי להמשיך בלי שאתייחס למהותו. כשצללתי לתוך הסדקים שבתוכי, גיליתי ים של שקט. שקט כמו בבית קברות, כי הגעתי לחלק בתוכי שאטמתי. ביחד עם סוג השקט הזה, מהרגע שנפניתי לעסוק בסדק, בכאב, משהו בי נרגע. ניתה לי תחושת התרחבות פנימית. אני יכולה לרקוד במסיבה, עם המון רעש מסביב, והכאב רוקד איתי, יד ביד. לא מודחק, לא חתום, אלא חי, חלק ממני. ביצירה, אני רוצה להביא את סוג השקט הזה לקהל. להביא את הכאב העמוק, הבלתי נגיש, החתום בפנים, ולתת לו מקום. לאפשר התקלפות, אבל ללא צורך בחשיפה. לאפשר חיבוק לכאב, ללא צורך בהסברים. לאפשר תחושת שיתוף והשתתפות חוצה מגזרים ומגדרים, חוצה יבשות, ופונה לכל קהל באשר הוא. ללא צורך במתן פתרון לכאב או הבטחה שהוא ייעלם יום אחד. לפרוס חוט של תקווה, דרך מתן של בית לכאב. הכאב הוא חלק מתשתית החיים, חלק בלתי נפרד מהוויית החיים, ובשל כך, הכאב מעצם קיומו בעולם מאחד אותנו, בנקודה הכי פנימית של היקום.